שלום לכולם. אני חסן מפקיסטן, ואני מתנדב בפרויקט חברה יוצרית. אז אני פועל למען האנושות. אני ביקרתי בגילגיט בלטיסטן, כאן ובאזור מרוחק של פקיסטן, איפשהו בגילגיט בלטיסטן ובמיוחד באונזה, בעמק גוג'ל. הייתי בחפורסן בשבעת הימים האחרונים. כשהגעתי לשם, ראיתי איזה חיים קשים יש לאנשים האלה, שמאוד מסובכים בגלל חסר הגישה לכביש המוביל לעיר. הם לא יכולים להגיע לבית החולים, ואין להם אוכל. במקום זה התיישבו פליטים, אנשים שהגיעו מאפגניסטן. כשהייתי שם, הטמפרטורה הייתה מינוס 25 מעלות צלזיוס. בלילה כשישנתי בחדר, זה היה לדעתי מינוס 19 או 20, והמים בחיור קפו. מאוד קר היום. הלילה ירד ואני בחדר שלי. הטמפרטורה בחדר שלי היא מינוס 9 או אולי מינוס 12. קר מאוד, קר מדי. כפי שאתם יכולים לראות, המים מלאים בקרח. קשה מאוד לחיות שם. במהלך ביקורי שיתפתי אותם במידע על חברה יוצרית ועל הכנס, משבר גלובלי, זמן לאמת. האנשים נמצאים במצב קשה מאוד.